כן, בואו נראה את התרגיל הבא. נתון לנו ש-A, B, C, D זה טרפז שווה שוקיים. טרפז שווה שוקיים, B, C שווה ל-A, D וזוויות הבסיס שוות, כמו במשולש שווה שוקיים. B, K זה גובה. גובה של הטרפז בעצם יוצר 90 מעלות עם הבסיס D, C. יוצר 90 מעלות. E, F הוא קטע אמצעים בטרפז. בואו נזכר מה זה קטע אמצעים בטרפז. קטע אמצעים בטרפז יוצא מאמצע שוק אחד אל אמצע שוק שנייה, כן? כלומר הנקודות E ו-F הם אמצע השוקיים. כמו כן הוא מקביל לבסיסים, מקביל לבסיס הזה ולבסיס הזה, והוא שווה לחצי הסכום של הבסיסים. הבסיס AB ועוד הבסיס DC, וכל זה לחלק ל-2. זה קטע אמצעים בטרפז. צריך להוכיח ש-M, N, C, K זו מקבילית. טוב, אני אוכיח את זה בדרך כזו. אני אוכיח ש-M, N ו-K, C הם צלעות נגדיות שוות ומקבילות. אם מוכיחים שבמרובע יש זוג אחד של צלעות נגדיות שוות וגם מקבילות, הוכחנו שזה מקבילית. אז בואו נראה איך עושים את זה. נתחיל ישר, MN מקביל ל-KC. למה MN מקביל ל-KC? מסיבה מאוד פשוטה. EF ו-DC מקבילים, כי כמו שאמרנו, קטע אמצעים בטרפז מקביל לבסיסים, אז EF מקביל ל-DC. ו-MN ו-KC הם קטעים, הם קטעים על אותם ישרים המקבילים. הם קטעים על ישרים מקבילים, אז ברור שגם חלק מישר מקביל גם הוא, זה לא משנה. כל נקודה ונקודה על המקביל מקבילה לנקודה פה. כל נקודה ונקודה. הקטע הזה מקביל לקטע הזה, כי כל הישר הזה מקביל לכל הישר הזה. אז כבר הוכחנו שיש פה זוג צלעות נגדיות שוות. זוג צלעות נגדיות מקבילות. עכשיו אני אוכיח שהן גם שוות. בואו נראה איך אני עושה את זה. אני מוריד ישר, אני מוריד גובה גם מפה, AG. עכשיו היות וזה משולש ושוקיים, זה המשולש הזה והמשולש הזה הם אותו דבר. הוכחה עשיתי למטה, ואני אתייחס אליה בסוף. כן, במשולש ושוקיים, אני מוריד גובה, ואז הקטעים פה, המשולש הזה, הוא חופף למשולש הזה. בואו נראה מה יוצא לי מזה. העברתי פה ישר ופה ישר. A, B, K, G זה מלבן. למה מלבן? גובה וגובה הם שווים, כי זה הגבהים של המלבן. B, K שווה ל-A, G. גם G, K שווה ל-A, B. גם פה יש לי 90 מעלות, ופה 90 מעלות, פה 90 מעלות כמובן, וגם פה 90 מעלות. למה פה יש 90 מעלות? כי הקו הזה, A, B, מקביל ל-D, C, וזה, אם הוא מונח לזה, אז הוא מונח גם לזה, כי הם עומדים באותו מישור. שניהם מקבילים, אז 90 מעלות פה, גם פה 90 מעלות, זה מלבן. ברוב השאלות לא צריכים להוכיח את זה. אז אם ככה, אם זה מלבן, אז AB שווה ל-GK, נקרא להם X, X ו-X. וכמו שאמרתי, המשולש הזה והמשולש הזה חופפים, אז DG שווה ל-KC, נקרא לו Y, Y. עכשיו, השלב הבא שאני הולך לעשות, זה בואו נראה כמה הגודל של EF. EF, אמרנו, זה סכום הבסיסים לחלק ל-2. אז כמה זה הבסיסים? זה X ועוד X ועוד Y ועוד Y. זה 2X ועוד 2Y לחלק ל-2. נצמצם את ה-2, בסך הכל קיבלנו שהקטע האמצעים שווה ל-X ועוד Y. אוקיי. אז כל זה שווה ל-X ועוד Y. EF שווה ל-X ועוד Y. עכשיו שימו לב, אני רוצה שתהפכו את העיניים ותסתכלו הפוך. לא מפה לפה, אלא מלמעלה למטה. תסתכלו על המשולש ABD. מהצד הזה. ABD. שימו לב, EM הוא קטע אמצעים במשולש הזה. ולמה הוא קטע אמצעים במשולש הזה? הוא יוצא מאמצע הצלע AD, והוא מקביל ל-AB. זוכרים? כי הוא חלק מ-EF. הוא חלק מ-EF, ו-EF מקביל ל-AB, אז גם EM, שהוא קטע ממנו,
הוא מקביל גם הוא ל-AB, והוא יוצא מהאמצע, כי הוא קטע אמצעים בטרפז, הוא יוצא מהאמצע, כבר הסברנו את זה שהוא יוצא מאמצע AD. אז הוא יוצא באמצע AD ומקביל לבסיס AB, לכן הוא קטע אמצעים במשולש ABD. כי כדי להיות קטע אמצעים במשולש מספיק שהוא יוצא מצלע, מאמצע צלע אחת ומקביל לשנייה. יוצא מאמצע צלע ומקביל לשנייה הוא קטע אמצעים. או שהוא יוצא מאמצע קטע צלע ולאמצע קטע צלע שנייה, אז הוא גם קטע אמצעים. אבל במקרה שלנו מספיק, אנחנו רואים שהוא יוצא מאמצע ומקביל. אז הוא קטע אמצעים. כמה שווה קטע אמצעים במשולש? קטע אמצעים במשולש שווה למחצית הבסיס, למחצית הצלע השלישית. אז הנה, EM שווה למחצית AB, כלומר X חלקי 2. את אותו דבר נעשה פה, על NF. שימו לב למשולש ABC. גם פה NF הוא קטע אמצעים במשולש הזה. הוא יוצא מאמצע הצלע הזו, הוא מקביל לצלע השנייה, ולכן הוא קטע אמצעים. קטע אמצעים שווה למחצית הצלע השלישית, למחצית הבסיס. אז גם פה הוא שווה X חלקי 2. אז יש לנו פה X חלקי 2, ועוד X חלקי 2. כמה זה זה ועוד זה? X ועוד חלקי 2 ועוד X חלקי 2 זה X. כל זה שווה X ועוד Y, הראינו את זה. כל זה זה X ועוד Y, פחות חצי X, פחות חצי X, נשאר לנו MN שזה Y. אבל גם KC הוא Y. מה זה אומר? שהם שווים. מצוין, אז הוא מקבילית, כי הראינו שזה מקביל לזה, עכשיו הראינו ש-MN שווה ל-KC, שניהם שוות Y, אז MNCK זה מקבילית, כי מרובה שיש לו זוג אחד של צלעות שגם שוות וגם מקבילות, זה מקבילית. אוקיי, כתבתי את הדבר הזה. עכשיו, מי שבכל זאת רוצה לדעת למה המשולשים האלה חופפים, כתבתי את זה במספח למטה, אבל בואו אני אראה לכם, יש כל מיני דרכים להראות את זה. בואו נסתכל. זווית C שווה לזווית D. למה? זוויות בסיס בטרפז ושוקיים זה כמו משולש ושוקיים, שוות ביניהן. זווית D שווה לזווית C. זווית K שווה לזווית G, שתיהן שוות 90 מעלות כי זה גבהים. אז הכרח הוא שהזווית השלישית גם שווה. הזווית הזו והזווית הזו שוות. כי אם יש שתי זוויות ושני משולשים ששוות ביניהן, השלישית חייבת להיות שווה, כי סך הכל סכום זוויות של משולש זה 180 מעלות. אז יש לנו את שלושת הזוויות, אנחנו צריכים צלע. איזה צלע יש לנו פה שווה? AD שווה ל-BC, נכון? כי זה טרפז ושוקיים. AD שווה ל-BC. אז יש לנו חפיפה זווית, צלע, זווית. זווית, צלע, זווית. המשולשים האלה חופפים, ולכן זה Y וגם זה Y. וזה התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות של מטה, שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אעלה את הפתרון. כמו כן, מי שצופה בסרטון והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאתר, לצפות בעוד פתרונות, ולהשאיר שאלות. דבר שני שהייתי מבקש מכם, זה תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת, ותעזרו לי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים, תפיצו את זה לחברים שלכם, לכל מי שאתם מכירים, ואני אודה לכם מאוד. תודה ולהתראות. ביי.